מיגל סילברניס, אני הדוברת של בית ספר יד לבנים. אני רוצה להגיד קודם כל שבית ספר יד לבנים מאוד שמח על ההחלטה של הוועדה. אנחנו היינו איתה לאורך כל הדרך, אנחנו חושבים שהנושאים שהוועדה העלתה הם נהדרים, נושא האינטגרציה, נושא השלכה, כמו שמר אופנברג ציין. רק יש לנו בעיה אחת, ששניים מתוך שלושת הנושאים האלה הופרו ברגע האחרון ללא ידיעתנו, ללא הסכמתנו, וככה, איך מר אופנברג אמר, זה לא היה סוכריה, זה היה סכום שירד לנו בסוף לקינוח. שני הנושאים, אחד בנושא האינטגרציה, יד לבנים הוא כבר עכשיו בית ספר של אינטגרציה, ולכן לבקש מאיתנו לעשות עוד פעם אינטגרציה, אין בה שום היגיון. והנושא החשוב ביותר זה הנושא של המרחק. מה ההיגיון שאנחנו לא נלך לחטיבת הלומים, שהיא במרחק יריקה, יסיעו אותנו עד רשיש, כשמסיעים גם בתי ספר אחרים לרשיש, זאת אומרת, הוצאתם פה פעמיים הסעה, הרי העירייה רוצה לחסוך בהסעות, במקום שבית ספר אחד ימשיך עוד תחנה. אז ככה שלא נראה לנו פה משהו הגיוני, ובמיוחד איך שהמחטף הזה נעשה, כשהוועדה הצביעה, הסכימה, יד לבנים היה אמור להיות בחטיבת הלומים, והפלא ופלא, יום אחד זה שונה וזה היה ידיעתנו. אז אנחנו מאוד מאוד מבקשים ממר בן שמחון, וגם מאיציק אוחיון, וגם מהוועדה, וכל מי שיכול לבחון את הנושא הזה מחדש, ובכלל להיות מיודע על כל התהליך שקרה, ועל חוסר ההיגיון פה, לא מבחינת כספים לעירייה, לא מבחינת מרחק, לא מבחינת אינטגרציה. אם מישהו יכול להסביר איך זה מסתדר עם החלטות הוועדה, כמה ילדים יש לך? כמה ילדים? מעלים 42. בסך הכל אנחנו מעלים שנה הבאה 42 ילדים. זאת אומרת שאנחנו בספר קטן. ואם אנחנו יחד עם שיפר נזין את רשיש, אם אנחנו יחד עם שיפר נזין את רשיש, אנחנו באיזושהי דרך גמרנו את רשיש. בית ספר רשיש היום עומד על 300 ילדים. שנה הבאה אנחנו נעמוד על 150 ילדים. תכניס את החינוך המיוחד, תכניס את כיתת מחוננים, שאין קשר ביניהם לבין מה שקורה בבית ספר. זה באופן אוטומטי אומר, כל התקציבים יורדים ב-50%. עכשיו, גם אם העירייה תבוא ותגיד לנו, אנחנו נלך איתכם, אנחנו נתגבר, אנחנו נצ'פר, הרי כולכם יודעים כמה אפשר לתגבר, כמה אפשר לצ'פר? שנה? שנתיים? 3? כמה אפשר? שורה תחתונה, התקציבים יורדים ב-50%. כמובן שלבית ספר שיפר לא תהיה התנגדות, כי אין לו חטיבה ליד הבית. אבל לבית ספר יד לבנים, יש חטיבה מעבר לרחוב. אם מישהו עומד בבית ספר יד לבנים, שזה בצד ימין של דגל ראובן, וחטיבת הלאומי בצד שמאל של דגל ראובן, הרי זה הגיוני שהילדים שלנו ישלחו לאותו בית ספר, יחד עם כל ילדי השכונה. אנחנו מבלים איתם ביחד בצופים, אנחנו מבלים איתם ביחד במתנ"ס, אנחנו מבלים איתם ביחד בחוגים, וזה לא נראה לי הגיוני שאני אשלח את הבן שלי כבוד ראש העיר לשחק עם חברים מהקצה השני של העיר, ואין לי שום בעיה עם ילדים מהקצה השני של העיר. נהפוך הוא, כל ילדי פתח תקווה הם ילדים איכותיים וטובים. יש לי רק בעיה עם המרחקים, כשיש לי חטיבה מתחת לאף. אם יש לי חטיבה מתחת לאף, למה צריך להסיע בית ספר אחר, משכונה אחרת, כדי למלא את החטיבה שלי, את החטיבה הזו, ואותי צריך להעביר. ועכשיו עוד משהו, בינינו לבין רשיש אין טווח אווירי של 2.5 קילומטר. זה אומר שההסעות לא חלות עלינו. משרד החינוך, לפי החוק שלו, לא יממן לנו הסעות. במשך 15 שנה אנחנו מממנים את ההסעות, כי 2.5 קילומטר בטווח אווירי זה קרוב ל3-4 קילומטר ברגל, והילדים שלנו או שהולכים ברגל בחום, או שהולכים ברגל בגשם, או שאנחנו מתרוצצים 5 דקות לפני העבודה, 10 דקות לפני העבודה, כדי לאכלס את הילדים האלה ברשיש. איפה כל התוכנית? איפה כל הארגון? הרי על מה אנחנו דיברנו? על לקצץ כמה שיותר את כל הנושא של ההסעות בבוקר. אנחנו גם לא ממומנים, עד עכשיו לא מומנו, ומרשיש נסענו לגולדה. משפחה ממוצעת של ילד שלמד ביד לבנים יעבור לרשיש ואחר כך יעבור לגולדה, בחישוב מהיר, ב6 שנים 14,000 שקל הוצאות נסיעה. תואר. לפחות 2 ראשונות באוניברסיטה. לילד אחד. לילד אחד. איפה הילד השני? איפה הילד השלישי? מישהו ימנע מאיתנו להביא גם ילדים? למה? אנחנו פה. זה בדיוק מרחק של מעבר כביש. אני עדיין לא מבינה את השיקול דעת. אין בעיה, לי אין בעיה עם שום בית ספר. ההחלטות הן שלכם עד הסוף. זה התפקיד שלכם, לקחתם חברה, תתייעצו איתה, תעשו. אבל אני מבקשת ממך, אדון ראש העיר, שתיכנס לתמונה הזאת לעומק,
אל תגיעו לשום החלטה עד שלא תתייעצו איתנו, תיתנו לנו את המקום שלנו, כי אתם אומרים שדיברו עם ועד הורים. יושב פה גדי יפה, יושב ראש ועד הורים עירוני, שיש לי אליו הרבה מאוד כבוד לאיש הזה, אבל הוא לא ייצג אותנו. ההחלטות נעשו מאחורי גבינו. אולי יש להם תשובה, יכול להיות שיש להם תשובה, בואי נשמע. יש להם תשובה לעניין הזה? כן, תודה. מי עונה? לא, בוא תתחיל דווקא מילה.